אז מה קורה לכולם? פה עידו בעוד סרטון אדיר. היום אני אראה לכם איך להתקין שיידרס. אני אשים את הלינק ואת הקוד שצריך. כנראה אתם תצטרכו קוד, אז הקוד והלינק יהיו למטה בתיאור. אז פשוט מעתיקים את הקישור שיהיה בתיאור ככה. לוחצים לי פה דאונלוד, זיפ אני עושה נגיד עכשיו. זה פה יראה לכם בצד שמאל למטה, שזה טוען, תצטרכו לחכות, זה ייקח קצת זמן, זה תלוי באינטרנט, Downloads ו-Save. ברגע שהורדתם, זה אמור להיות לכם ב-Downloads פה. הנה זה, נגיד נעביר את זה ככה, אם אני אפתח את זה, Open. אוקיי, סבבה, אז עכשיו אתם הולכים, כפי שראיתם זה כאילו שתי חלונות כאלה, אתם צריכים לפתוח את זה, חלון כזה קטן, אני לא יודע איך להסביר, זה כאילו אתם פותחים, כמו שראיתם שמתי את זה פה על המחשב, פתחתי, ואז החלון השני פה אתם הולכים ל-Disk PC, Local Disk C, אצלי זה אדם כי אין לי מקום, לא משנה, בקיצור, פרוגרם פייל זה הראשון, לא השני, בלי המספר, אתם רוצים ללכת לראשון, מחפשים NVIDIA Corporation, משהו עם NVIDIA, בקיצור, ואז אתם לוקחים את זה ומעבירים לפה, פשוט כאילו, כן, מעבירים לפה בארוך, לחץ ארוכה, Continue, מחכים שזה ייתן. עכשיו את החלון הזה אפשר לסגור אם אתם רוצים, זה לא יעשה כלום אני מניח. ככה, פותחים את זה וכבום. יש לכם פה כל מיני אפקטים וכאלה שאפשר לשים במשחק. כל מיני, הרבה. עכשיו מחפשים רובלוקס בחיפוש של המחשב. קליק ימני, לא שמאלי, איפה לא בכפתור שמרביצים במשחקים, אלא השני. Open File Location, זה יראה לכם ככה, כמו תיקייה כזאת נראה לי. ואז שוב פעמיים Open File Location, ואז אתם משנים את זה, לוחצים קליק ימני שוב פעם על ה-rename הזה, ואז משנים את זה לנגיד או Minecraft או ל-Eurotrack 2, אני אנסה נגיד ככה, ואז פותחים את זה, לוחצים את זה פעמיים, 1, 2. הנה למשל עכשיו זה פתח לי, אתם ראיתם, לחצתי פעמיים זה פתח לי, רגע, וואו, אימא'לה ג'יזוס. זה פשוט כאילו משתגע לפעמים, זה עושה טיפה תקיעות, לא נורא, זה לא, אל תדאגו, זה לא יהרוס לכם את המחשב. עכשיו נגיד, סתם אני אלך לזה, לחלל, למה לא? ניכנס למשחק הזה, what the fuck, אוקיי, לא ניץ. אוקיי, אני אשתיק שניונת. סבבה, השתקתי. עכשיו אתם רואים, עשיתי Alt Z, שזה ימין ל-Shift אצלי, אבל אתם יכולים לעשות F3 אני חושב, או משהו כזה, אני מקסימום אגיד בסוף הסרטון, אבל אני עושה Alt ו-Z, שזה מימין ל-Shift. ואז הולכים לגיים פילטר, ואז יש לכם פה, נגיד אפשר, הנה זה נגיד, עושה את זה כפי שאתם רואים, כזה ככה. יש לכם פה עוד אפקטים, נגיד אני אראה, לא יודע, נגיד, לא זה נגיד באפור, וזה אם אתם רוצים, זה מגניב כזה. אז יש לכם פה בקיצור המון אפקטים שאתם יכולים לשים ברובלוקס, ואז להעלות את זה, ואני פה בתור, אני לא יודע למה אני בתור, אבל אולי זה כיף.
בקיצור, אז כן, אז מקווה שעזרתי, אם אהבתם את זה אתם רוצים עוד מדריכים כאלה והכל, אל תשכחו לתת בסאב, וגם לתת לייק אם אהבתם כמובן, ואני מנחש שאני אראה אתכם בסרטון הבא. אם יש עוד משהו שאתם צריכים, שאלות, כל דבר, פשוט תכתבו לי בתגובות אם יש שאלות, וכן, ביי. I just wanna be the one you love. I just wanna be the one you love.